שלום, שמי ויקי חיים, אני קוסמטיקאית מהרצליה. אני עובדת 12 שנה בשיטת PME, שיטה של חווה זינגבוים, ומתמחה באקנה. היי, אני מאיה מרמת השרון. אני מטופלת אצל ויקי כבר 8 שנים. אני ממש מרוצה מהתוצאות ואני תמיד מקבלת מחמאות. היי, אני אביבית תורג'מן מהרצליה. אני מטופלת אצל ויקי כבר 4 שנים. אני עושה אצלה טיפולי פנים כל 3 חודשים לשמור על האור שלי. כל שבועיים אני מגיעה לעיצוב גבות. וכשיש לי אירועים אני מגיעה לאיפור ערב. ממליצה בחום על הקוסמטיקאית מספר 1 בהרצליה. אני אשמח לראות אתכם בקליניקה שלי.